מאחוריך. דד. וואו, טימור. דד. נייס. איזה סקאוטס! איזה יופי. איזה לא צריך. בוא ריבר. בוא לריבר. ריבר. אין ריבר. חשבתי שזה לא... יש ריבר, הנה, בוא למעלה. לא שמו לב אליי. אני מגיע מאחוריהם. יופי. שמו לב אליי. תעזור לי. עזרתי. לא, עכשיו אני בבלו! לא! מצטער. טוב, אני הולך לחרבן. לא, אבל זה היה טוב. לא, ממש לא. אומייגאד. אני הולך לנצח את המשחק לפני שפז הגיע. אפס. בוא נספר לך את הסיפור שלי שלשום. הייתי בקיסריה עם חברה שלי ועוד כמה חברים, כאילו אצל מישהי שהיא ידידה שלי, וחברה שלי גרה כי זה קרוב אליי, אז ושנינו זה כאילו לאותו כיוון עם, אני רואה אותך עכשיו, עם אומייגאד, אתה אלוהים. לא! אוי ואבוי. הרעש הזה טוב. אוי. תתחיל. בקט. שום בקט, אנחנו. ריבר. סלפי. ברור בקט. תמיד בקט. When in doubt, בקט. אבל לא הייתי עם דאוט. זה היה כמו סצנה מסרט, שאתה כזה מגיע, ואז אתה רואה פצצה ליד הרגליים שלך, אתה מסתכל למעלה, אתה רואה מלא דינמיט. ואז כזה טוריטו, כי זה קרטון. didn't see that coming. ענן פטריה מטורף, זה מה שקרה. אני לא מצליח לפגוע, יש עדים. סטרייפר מטורף, איפה אתה? אומייגאד! You like? תעוף מפה. תעוף לי מהמיד. אוי ואבוי! אוקיי, לא נשחק בעונות, כי זה השקעה וכאלה. אמרתי לחברה שלי שאם היית לידי עכשיו הייתי בא למכה אותך. לא. Never give up, never surrender. Give up, surrender. אתה היית 200 מטר ממני. Yeah! לקונח. ביי. אני שונא אותך, אתה פגעת את זה. אני יודע. בוא! You wanna go? Hater. בן סבל! Nigga, bitch, nigga. Nigga fried chicken, nigga watermelon, nigga. Bitch, nigga, what name? דאבל! אתה צריך למצוא סרבר אחר, א' כי זה פיילוד הודו, ב' כי אין מקום, ג' כי זה פיילוד הודו, אני לא מצטרף אליך. ד' א'. בדיוק. אבל זה הודו. רוצה שאני אאתגר אותך? אני אתן לך לפתוח לי את החזייה. ויש לי חזייה של גברים, אז זה יותר מסובך מחזייה של נשים. אז בתכלס שעה וחצי ניסה לפתוח לי את החזייה ובסוף לא הצליחה, וגם אני לוקח מלא הורמונים, אז אני טיפה חופר. הוא בונה פה סנטרי, שונא סנטרי! למה הפעלת? מה זה? למה אני כחול?
לא, אתם תראו את זה בהקלטה, אני כחול. אתה קוקסינל. אני עשיתי אובר אדום ואני כחול. אתה קוקסינל, אתה משהו שאתה לא צריך להיות. אתה חושב שאתה גיבור, אתה חושב שאתה גיבור, פלסטיק, סקאוט. כמה סנייפרים! אל תדאג, אני ארוג את כולם. אני אהיה חבר שלהם בפייסבוק. לא משנה, לא משנה. היי, איך שרדת את זה? תפסיק! אני לא מצליח. משמור. עמדתי במקום שלי. לא! כנס ביי בו. ביי! נתתי בו מכה וברחתי, זה אשכרה עבד. ואני גבר. חוזר, אני חוזר. תחזור, אני אוהב אותך. זה עובד. אוי, לא, הומו. הומו. הצילו! לא, בבקשה, הצילו. הומו. בואו. אוהב בנים? תהרוג אותו. כן! בום, יש עוד! לא. אל ת... קור אותו! דרינסקי. קורא אותו! קוראים לו קורטי. קוראים לו פונטי. מאחוריך. איפה? עזוב לי את המדיק, עזוב לי את המדיק. כן, מה תעשה? תברח? אני מדיק. לא! הוא עשה לך דרופ! אני סול. עכשיו אני אהיה סולי ותראו איך שכולם מתים. אני לא רוצה לראות את כולם מתים, אני רוצה שיהיה אהבה ושלום, אפילו עם הערבים שמנסים להרוג אותי. אני רוצה לעשות איתם שלום, אתה יודע. כי אני אדם שחי פלסטינים האלה שאתה נותן להם... תנו לו קיק. הביאו לפנה איזה בלאי הוא. אנטר, כן. אנטר זה משהו שכתבתי, רק שתדעו. מה הלך פה? תעצור את זה! למפי! איך קוראים לבן אדם שאוהב בנים? הומו. ראית חרקי את הפיירי? יש לי סקילים. כוס! זהו, רק כוס? אני גבר, אני יכול להפליץ פעמיים, אבל אני לא יכול להפליץ ולשקר. ולשקר? כן. אני לא יכול להפליץ ולשקר. אחי, שברת שיא, שמע. אתה שובר שיאים שלך. מה? מה? פאק יו. מתי שאני אתן לך את ה-V. אני אביא לך V, ואז אני אעזוב אותך. וואו, זה היה מטורף. בלסים. לא יקרה שוב! זה לא באמת קרה, אתה משקר. למה כל הקבוצה שלנו בספון לא עשתה כלום? אני לא מצליח להבין את זה. זה לא עומד לא, לקרות. זה היה בקסטפ! עזוב אותי, זה פז. איך אני רואה ילד ברחוב מנגן עם כזו כולו חמוד כזה, ואז אני פשוט בא ושובר לו אותו. הוא כזה חמוד, עם כובע עם פורפלור, ופשוט אני בא ושובר לו אותו. פורפלור! כובע עם פורפלור זה סמל לתמימות. דווקא זה שם טוב. בונטי. זה שם כזה מכוער, זה כזה... כוסים השנה. אנחנו הקבוצה הכי טובה בעולם. אתם לא. תגיד לי, אתה רציני? אתה לא... סיילנט סקייר. הנה, תיקנתי. Mission begins in 10 seconds. תיקנתי. 5, 4, 3, 2, 1. BAM! למפי הומו אוהב בנים כן. תצטרף אליי כבר. הוא רוצה שאני אצטרף אליו. זוכר שאצטרף אליו. פיט. מה הרעיון של זה?
לפגוע בי כשאני באוויר. 5 פעמים. זה 1. זה 2. זה 3. אתה רציני? מה זה 4. איך אני אמור לעלות? מאיפה הבאת את זה? Hey boy, what you doing? Hey boy, what you doing? Hey boy, hey boy, what you doing? What you doing? Hey boy.